והנה לכם, אשר תעברו בדור האחרון אשר נקרא הוא קץ הימים. זה הדור הזה שאיראן מאיימת על ישראל עכשיו, לשלוח לפה טילים גרעינים. לא יודע מכם יש לו טלפון מעודכן, אבל מדינת ישראל, צבא ההגנה לישראל, תקף 4 פעמים, ממוצאי שבת עד היום, יום שלישי, 4 תקיפות קטלניות בסוריה. אתמול בטבריה, בכנרת, ראו שובלים של טילים שנשלחו ממערך הנ"מ מסוריה לכלי טייס ישראלים. נסראללה רמז ברמז שפסח זה זמן טוב להזכיר לישראל מה זה להיות משועבדים. הרי כתוב, בדור שבא במשיח, ישמעאל יקום על ישראל, ויהיה זו גאולתכם, שנאמר ישמעאל. הישמעאלים יביאו אותנו לגאולה. למה הם נקראים ישמעאל? כי בגללם נצעק לאל, שנאמר ישמע, מי ישמע? אל, האל ישמע את זעק אותם. אנחנו ככה נצעק. אז האיטולה, האיטלטולה, האיראני, אמר שלא היה זמן מתוק וחזק יותר לאומות העולם על ישראל, אומות העולם על ישראל, יותר מהזמן הזה. למה? טען טענה יפה. הוא אמר, בזמן שישראל, תראה מה זה, תראה מה זה, מוסלמי, קיצוני, יודע עלינו מה שאנחנו שכחנו. תראה מה הוא אמר. הוא אמר, זמן מתוק וחזק לאומות העולם על ישראל. למה? הוא אומר, כל פעם בהיסטוריה של היהודים, שהם נלחמו אחד בשני ובתוכה עם עצמם והתפזרו ולא נהיו מאוחדים, היה אפשר לקטוש אותם. הוא אומר, עד כל עוד הם ככה בפירוד, אפשר לקטוש אותם. למה אם יהיו בייחוד, אי אפשר עליהם. מי אומר את זה? מי שסבא, סבא, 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 רבא שלו, היה אמן. מי היה סבא של חומני וחומני וחומיני והחום הזה שקופץ ורץ באחד הזה? מי היה הסבא רבא של אחמד ניג'אד ואיתוללללה ואינשאללה וראונללה ואיסרללה ואללללה? מי היה הסבא שלהם? אמן! מה אמן אמר? צריך להשמיד אותם! זה עם שהוא מפוזר ומפורד, זה זמן להשמיד אותם! מה עשתה אסתר? יחדה אותם. מה עשה משה רבנו? אמר לכל היהודים וכל העבריים, צאו עכשיו ממצרים. איך יצאנו? כנישת אחדה. יצאנו כגוש אחד. הגענו לשפת הים, והקדוש ברוך הוא כאחד הביא אותנו שבטים שבטים. יצאנו במקשה, באחד יצאנו.